עיקרון שבהכרח חייב לבוא. אנחנו כאן להגיד לכם שברון שאנחנו רואות את השקר שלכם ואנחנו לא מפחדות מכם, ואנחנו כאן קוראות לציבור להצטרף אלינו כדי לפעול לשינוי הזה. הגיע הזמן לשים סוף לשיטה שמאפשרת לתאגידים להמשיך לזהם ולהרוס ולשרוף את העולם. אלה החיים של כולנו, ואנחנו כחברה ניקח אחריות לבנות את העולם שבו אנחנו רוצות לחיות.